מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחרבנו מכל העמים, ונשאנו לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני, נושאין התורה. אמן. ויאמר אליהם, אמלינו פי הלילה, ואשיבי אסכם דבר, כאשר ידבר אדוני אלוהי. וישבו שרי מיובים בלום, ויבוא אליהם אל בלום, ויאמר מיהי, האנשים האלה עמך. ויאמר בלום אל אליהם, בלוק ונציפר, מלך מיוב שלח אלוהי, הנה האום היצא ממצרים, ויחז אצין ארץ עטרה, וכה קבלי עשי אולי אוכל. וילוכן בי וגיר אשתיב, ויאמר אליהם אל בלום, ויישא לך עמהם, לישא עיר עשה עם, כי ברוך הוא. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נשאת לנו תורה אמת, תורת אמת. ויחי אלוהים, ענות פסחינו, ברוך אתה אדוני, נושאין התורה. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון דוד ושלמה הוא ירפא את שלום בן שבע שלום בן שבע מנחם פסח בן מנחם פסח בן ליבה מנחם פסח בן ליבה יוסף בן אינדי נחמה בן ראובן בן חנה יוסף שלום בן חיימושה יוסף שלום בן חיימושה אליהו בן ספרירה יואל בן מלכה שלום בר בן קרינה ועבור שבנינו יקנו צדקה ועבורם בשכר ידה כזאת ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחרימם ורחותם ולהחזיקם ולחיותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים לרמה חבריהם ושסע גידיהם ותוך שער חולי ישראל רפואת הנפש ורפואת הגוף ונאמר אמן אמן מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון דוד ושלמה ירפא את סשה בתלומה
The canopy? 6 o'clock is all. Reception 5:30 and the chuppah. Yeah. Wow. Get the footage. Yes, for this, right? Maya Bat Rebecca, Ubi Bat Rebana, Batya Bat Rebana, Shendo Bat Pero. Shendo Bat Pero. בעבור שבין נדל זו שצטה בעבורן בשכר זה הקדוש ברוך הם עליהם פעמים עליהם להחלימה רבותם וחזקה נוחלתם וישלח להם מהירה רבותם.